You've got gas closing in fast. Get to the safe zone. Scavenger contract located. לא, מה נעשה בסטדיום, אחי? סתם בלי להגיד להסתובב במעגלים? לא, יש לך שם מלא אנשים, מה אומרים? יאללה, לאן? לסקאב? יאללה, נו. לא, על הפרצוף שם, אחי. יש טים איתכם, דואר עושה. אני? אני נחתי למטה. עם הלב אשר הולך פה. אני בא אליכם, איפה? עליכם? מתים, מתים. שתיים בבית הזה, שתיים. טים וייפ, לא? שתיים. אחד בדאון. אחרון. Assault rifle marked. Repositioning. Moving here. יש פה אנשים בתוך הבית הזה. אין לי זה, רגע. אין לי כדורים, חבר'ה. כך, יש פה לוט. Armor here. יש פה מלא בקוארי. נכניס אותו בפנים נראה לי. וואו! שבר אותי, שבר אותי. אני בא, אני בא. ניי, I got hit down. I'm driving. What's that shit? I'm a חסר משהו, לא? חסר, חסר. אח, אח, הם יורים עליי מהבית שם. חלום, בחלום. זה הרי יכול להיות עוד. Contact. בואו נביא. לא דאוט. I'm driving. הוא כנס את הדור. עכשיו בסייף? סע, סמר לסער, סמר לסער. עוד פעם מישהו נחת? קדימה, קדימה. עגעתי בו. איי איי איי. על הגג, על הגג למעלה. דאון! מת! בואו תחיו את שר. אני בא, אני בא. אני מחיה אותו. לא ראיתי שיש פה שם. על הגג. שבור, שבור, מישהו. איזה ריקול ששרמוטה יש לזה. בלי שילד ולא נראה לי יהיה לו פלטות, אולי פלטה אחת תהיה לו. Armor here.
Next objective located. פה יש אנשים. Primary objective accomplished. All supply boxes found. With the UAV. Show the other. Hello. Halt here. Tarim. UAV overhead. Oh, what's? Shalosh for moving. Head down. Alpha, Alpha, Alpha. Moving here. Get your car back. עוד אחד פה? אופה, אופה! או, שבור, שבור! כן, תרים אותי. יש עוד קבוצה, עוד קבוצה בדרך לב. בואי, מה זה? מה קרה פה? לא יודע. זה עמד את המדמג' של הקופסה. אופה. פה, חבר'ה, פה. תראו בסימון סגול. יאללה. יש קינג אחורנו בגירה. נגמר לו הקינג, אז יהיה קבוצה מאחורנו. פה מתחת לגבעה. חכה לי לתת בהם ביחד. שתיים שילדים שבורים, אחד בדאון. הם שבורים של החיים. עוד אחד דאון. יש עוד יואב? למישהו יש עוד UAV? הורידו פה לא עוד אאוט. יש על הגג, על הגג של הבניין לפנים פה. הוא פגוע. יש לי חברים. על הגג, על הגג הגבוה. רכב, רכב מגיע מהיער. Gas is closing. Get to the new safe zone. חטף מלא מלא כדורים, חטף מלא כדורים. יש על הגג קבוצה, הורדתי אותם והם חזרו סורי וייבים. משאית הלכה רחוק. נראה לי הם הבינו שאני... היה פה מישהו שירה בי, היה פה מישהו... הנה! על מי הם יורים? על מי הם יורים מהגג, אחי? הבית מולנו, אחי. בוא אחריי, בוא. ממש נהיה, כן? כן, כן, שם למעלה. הנה, הוא לקח את המסעי שלו שוב. נכון עליו, בן שרמוטה. אבא, שתי סימטקס לפנים. Enemy soldier incoming! היום נחת על הגג. וואי, הוא שיט שבור. חבר שלו דם שמה. תמשיך לראות עד שיהיה דיסייבל, תמשיך לראות עליו. הזכיר אותו, אז אני אקבל. כן. יש פה בכחול, פאד. אני מחכה שהם יקפצו, אחי. קלטו אותי, קלטו אותי. חייב סתם מויר.
אה, אם היה לי פה שוק. לא לקחת לאודעת, אתם לא בוסים, חבר'ה. טוב. אחד בדאון, אחד בדאון. ראיתי. ירים אותו. אין לי מה לעשות עם זה, אבל כן. כן, אני הורדתי אותם מזה ארבע פעמים כבר. לא יכול לפנש. בוא נשב עליהם, אין להם עליהם ללכת. בוא נשב עליהם עוד שם. עוד אחד, לא? למעלה? כן. נו, מה, הם לא מבינים את הרמז לעוף משם כבר? אנחנו באופן של החיים. הם לקחו את הרכב. פתחתי להם את הצורה, הם הצלחו לברוח. הם הלכו לרכב, נראה לי. כן, תפנצ'רו אותם בדרך, אני עושה סיבוב אליך. אני מחכה להם בכיוון בצד השני, הנה. Enemy vehicle! פגוע? עוד אחד בדר. איפה אלה על הגג? בוא פה, על הגג, בכתום, הורדתי אותו. וואי, איך הוא לא דאון? דאון! יפה. תנופו. טוב מאוד. מרים אותו, מרים אותו פה. שלך תואר המתנות שלך, יש עוד אחד. הוא עוד לא קפץ. דאון. רכב ברח. אחד למעלה בדאון. אוי, למעלה, קומה שנייה. גמור, בשבילך. שבור. בוא, הולכים אליהם, בוא. אוי, הוא יאללה, אחי. אחד בימין, אחד בימין. לא קפצו את זה? טוב. מה זה? קפצו, אחד מת. הוא גמור. אחד מהם מת. אמר עליי גם, אחי, אני כבר 17 פעמים שם שילדים. הנה הוא. אחד מהם הצליח לברוח. אני בא אליך, אני בא לעזור לך, שר. אחד פינה שתי לך. דאון, הוא דאון. בתוך פה. פה, בפנים, שר, בפנים. אני יודע, אבל איך פה... טיל, יאללה. ונדר, יאללה, אני הולך להחיות אותך. רגע, אני עדיין בגולג, אבל יש פה מישהו, נראה. שלך, מה יש לך? אם אתה בגולג, אז שלך. נראה לי קצת עדבני פה. כמה הורדתי להם בדמג' שאולי שיט. תסתכל על הדמג' שלי. צריך להודות כשמלי. גם וגם. יכול לזרוק לך סנייפר. תביא ישר גאוסט. אם תוכל להביא לי סנייפר, אני כן, ואיך ישר גאוסט. אני מביא לך את R700, אז משופצה. וואי, לא, אז אין לי אקס. אין לי אקס. כך, אני מביא לך אקס. יאללה, סלמת, תודה. אני פותח פה מינישן, כי אני חייב. שתיים שם בפתוח, הלו, הלו, הלו. איפה? אה, הנה. מה זה, הם צונחים? תיורנים. הם צונחים. קח סלף. שילד שבור. איפה? תמה לנו, אוקיי. בום, פגעתי בו. השביל שלי... וואי, one hit, אחי. יש שם קבוצה בצד צמוד בבניינים, בוא נתפוס אותה. שילד שבור. וואי, אין לי AR, למי שיש AR לזרוק לי? אוי, זרקתי עכשיו מינישן. יש פה. שבור. שבור שם. עוד אחד. אנמי! שבור. וואי, זה מיס. בורח. תנועות סימונים. דאון, שם ליד הרכב. שמה. סיימתי אותו. עוד אחד, מאחורי החומה. אחד פה, ולייב. הם בסטן? אני יורד בו, שלא יבואו. תוריד את הרמרק מהרפן, מסתיר לי הכל. וואי, הם פה שתיים שבורים. Win here.
here and you return to the front line. You lose, your fight is over. It's time. Break. No. Sending you back to base. Your team can still buy you back if they have the money. Taking fire! Easy. Ist das Flachsinn? שלאי אלף ג'אמר תבדקו בגופה שלי איפה היא? מובינג היר לא חסר עוד קצת היה פה טבע, פה בפנים בול בוא אליי, בוא אליי, בוא אליי זריז, זריז, לך לכיוון השוף, לך לכיוון השוף, לך לכיוון השוף, לך לכיוון השוף לא, קח את זה, לך לכיוון השוף למי יש גז מסק? למי יש גז מסק? לי, זרקו מה, אני מתאבד עליו חבל, חבל קח את הרכב, קח את הרכב לא, לא, הוא הספיק, הוא הספיק מי עם גז מסק? מי עם גז מסק? וואי איפה? יורים עלינו מההרים הנה אני צריך לא משנה למה עשיתי את זה? טיפש אני, תגיע לי מה זה? הוריתי דרך הסלע, אין דבר כזה בעולם. איזה חרטה, אחי. Your teammate has entered the gulag, surviving urgent redeployment. You've got gas inbound, the safe zone relocated. Teammate redeploying to the AO. ID'd a most wanted contract. צריך לחכות לעיגול שייפול לעודת האחרון, וזה אולי יביא תקווה. איזה קומה זה? אפילו נשק. Be advised, your teammate has been marked as most wanted. Protect them. Sami חוץ לזון לדעת. Enemy UAV overhead. Gas is inbound. יש אנשים על הגשר. איזה גשר? אחוריך. Fuck a bit. So ein Hurensohn, Alter. אל תבוא אליי. יש מאחוריך בול אני יודע, הרגתי אחד מאחוריך האדם? לא תמות, תמות, אתה תברח, אתה תברח השיג אותי בריצה אין קוראים דאבל טיים העיקר הרגתי להם אחד אתה נוסע אליהם
וואי, דקה זה הרבה זמן. שערו באוויר, חכו ללעוד על זה, חכה שהיא תבעי הצד. תעשה סיבוב, תעשה פרסה. לא, אל תיקח עדיין. באזור של זה רק שקבל פה את הדרוק. וואי וואי, אתה משחק על הקצה. שמאלה, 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 שמאלה. סע, סע החוצה, כן, יש לך זמן, סע, סע לשם, בדיוק. היי דלי. ארבע שניות, הרי. זה הרואי שם פנים מעלה לא אותה. למה אין אתה משוגע? יש שם אנשים. לא הקשבת? רק תשחת עכשיו. לך דרוס אותם. לך תעסיק אותם, לך. יאללה בואו. וואי וואי, RPG מפה. נותן לכם קו. ליד הבית, הופ. Mid caliber here. I got the wheel. Gas is closing. Get to the new safe zone. אמור להיות פה עוד אחד. כן. סער מקדימה כנראה. מה, אתם הלכתם לטייל בארץ ישראל? לא הבנתי. יש פה בניין הזה בדוק. אה, יש צלף. הנה, הנה, ראיתי, ראיתי פה בתור הבניין. שתיים, שתיים. דאון. השני גם כמעט בדאון. השני בסטן, השני בסטן. טו טו טו, זה היה כמו ג'ון סינה, אחי. טו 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 טו. טו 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 טו. יש פה בבית לפנינו, כנסו כולכם בבגאז' בקאבר. לא, לא, אני לא מתקרב. הנה, הנה, הם מסתכלים עלינו בצד השני פול, בצד השני פול. איפה, איפה? כן, כן, כן. תבואו. כנסו אליהם שם. בדאון, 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 פרסישן, פרסישן. וואי, זה פגע בי. אימא, זה אתה, נכון? אוי אוי אוי. או, ירו לי בגב, ירו לי בגב. בוס. Let the fire remain standing. Gas is closing. Get to the new safe zone. כן, ראיתי. יש פה בן אדם. הנה, הוא נו. אוי, סייט. אחד מאחורי המסעית, חבר'ה. כן, כן. וואו, טו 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 טו. טו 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 טו. טו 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 טו. טון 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 טון. שמע כמה דאונים הבאתי. ג'יי ג'יי הקבוצה בגגאו. כל פעם הם מתחילים משהו כזה.